בואה של השנה החדשה, המבשר את סוף הקיץ, הוא הזדמנות לבדוק מה חדש בטיפולים כנגד אחד מנזקי החשיפה לשמש, הפיגמנטציה, שיש לה גם סיבות רבות. על כולנו, בעיקר על פתרונות שקיימים, נשוחח עם דוקטור טל נחליאלי, מומחה לכירורגיה פלסטית. שנה טובה. שנה מצוינת. מה שלומך? פנטסטי. אנחנו רוצים לדבר היום על אחת הבעיות ששנינו רואים כל השנה, פיגמנטציה. אז בואו נדבר על הסיבות לפיגמנטציה שאתה רואה. הסיבות הן יכולות להיות או מולדות או נרכשות. הן יכולות להיות נרכשות הן מחשיפה לשמש, כמו שאנחנו יודעים, המדינה שלנו חשופה... שטופת שמש. שטופת שמש, 50 ימי גשם בשנה, במקרה הטוב, או שיכולה להיות גם כתוצאה מפעילות הורמונלית, כמו שאנחנו יודעים, כמו אחרי הריונות, או כמו מלקיחת גלולות, אנחנו מכירים את המלאזמה. קודם כל, הבחנה, הבחנה. בדיוק, הבחנה זה... היא המסר הראשון, אוקיי. בדיוק. אני חושב ש... אם אנחנו לא מאבחנים נכון, אנחנו לא רק שאנחנו לא יכולים לעזור לפציינט, אנחנו יכולים לגרום לו נזק. לגמרי. ומי כמונו יודע את זה. אז אנחנו למשל מחייבים לעשות או דרמוסקופיה, כמו שאת כמובן מכירה, או לעשות... טל, רק רגע של להסביר לאנשים, לציבור, דרמוסקופיה זה מיקרוסקופ אור, שאנחנו מסתכלים כדי לעשות הבחנה של הפיגמנט. כן, בהחלט. או שאפשר לעשות את זה על ידי מצלמת תלת ממד, עם פילטרים של שמש או פילטרים של כלי דם, ואז אנחנו יודעים את עומק הפיגמנט ואת המיקום המדויק שלו. ידענו ואז איך התקדמנו, עשינו את ההבחנה, איזה תוכניות טיפול אנחנו יכולים לעשות? הכי חשוב להגיד לאנשים שאין פתרונות קסם. מי שאומר להם שתוך טיפול אחד, שניים, הם מקבלים את הפנים חלקות כמו שהיו בני 18. תאום ציפיות. לגמרי. נכון. לגמרי. לכן אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לתת להם את הבחנה הנכונה ואת הערכת הזמן של הטיפול, לדעת שאין פתרונות קסם. בדרך כלל אנחנו אומרים שיש מספר טיפולים. כמה? למשל? למשל, לפיגמנטציה אנחנו מעריכים שזה בין 3-4, לפעמים 5 טיפולים. במלאזמה אנחנו יודעים שזה יותר. כלומר, כחצי שנת טיפול בערך. נכון, ואנחנו יודעים שזה לא מספיק הטיפולים במרפאה, הם גם צריכים לעשות טיפולים בבית. שיעורי בית. גם שיעורי בית. אנחנו נותנים להם קרמי הבהרה מיוחדים, לטיפולים מיוחדים, והם צריכים כמובן להיות עם מניעת חשיפה לשמש. אני רוצה שגם נראה קצת דוגמאות, כי באמת זאת אחת הבעיות הקשות ביותר ברפואה האסתטית, ויש גם כתמים שגם חוזרים. כן. מה יש... הגישה הטיפולית שלך? למשל, מלאזמה, אנחנו יודעים שזה הטיפול הקשה ביותר. אנחנו עד היום חשבנו שמלאזמה, למשל, זה רק פיגמנטציה. הורמונלית קשה. הורמונלית קשה. אנחנו יודעים היום שמרכיב הכלי דם במלאזמה הוא גבוה, בין 60-70%. נכון. לכן אנחנו צריכים לטפל גם בכלי דם וגם בפיגמנט. כלומר, בשני המרכיבים, גם בחלק האדום וגם בחלק הפיגמנטרי. חלוטין. אוקיי. למשל... ראינו גם, למשל, טיפול בקדמת החזה וגם גב הידיים. כן. אני חושב שזה אחד הדברים שלאחרונה אנחנו רואים יותר ויותר, כי אנחנו יודעים שהפנים, אנחנו יכולים לעשות הזרקות, יכולים לעשות... אבל מה שמסגיר אותנו זה שני דברים. הדקולטה והידיים. הדקולטה והידיים. לכן אנחנו יודעים שאפשר לעשות טיפולים, למשל ב-IPL, אפשר לעשות טיפולים בלייזר, וזה נותן תוצאה מצוינת. לא טיפול אחד, לא טיפול שניים, בדרך כלל 3-4 טיפולים, ואנחנו יכולים בשילוב של... למשל, חומרי הזרקה להצעיר את הידיים. נכון. אבל שאלה נוספת, שהיא אחת הבעיות היותר קשות בכלל באסתטיקה, זה הפיגמנטציה שמופיעה מעל השפה ונראית כמו שפם. כן. והיא באמת בעיה שהיא גם קשה לטיפול, כי היא נוטה גם לחזור. מה דעתך על זה? שוב פעם, זה בדרך כלל משני, זה מלאזמה. נכון. בדרך כלל זה משני לבעיה הורמונלית. ברגע שאנחנו עושים את ההבחנה הנכונה, אנחנו משלבים, למשל, טיפול בלייזר PDL, וטיפול בלייזר שנקרא Q-Switch, שהוא לייזר לטיפול בפיגמנטציה. וזה בשילוב עם חומרי עברה. אנחנו יודעים שיש היום חומרי עברה מצוינים. אנחנו צריכים להגיד לפציינטים שבנוסף לטיפולים, לסדרת הטיפולים במרפאה, שיטפלו בבית, ואז אנחנו צריכים לעשות טיפול משמר בדרך כלל אחד לשנה. וזאת אומרת, ממשיכים בטיפולים קוסמטיים בבית ונזרים משמש כל הזמן. חד משמעית זה, אנחנו מחתימים את הפציינטים שלנו שהם יודעים שהם אחראים להימנע מחשיפה לשמש. קרם הגנה זה הטיפול המונע הטוב ביותר. פנים וגוף כאחד, כל שעתיים. חד משמעית. סגרנו. תודה רבה, שנה מבורכת. תודה לך.